כן, מה אני עושה? ימות המשיח. למה לחכות? למה לצפות? שאלה א', האם המשיח זה בן אדם? או המשיח זו תקופה? תשובה, שניהם. משיח, ימות המשיח. רמב"ם הלכות מלכים פרק י"א המשיח, פרק י"ב ימות המשיח. האם המשיח בא לפני ימות המשיח, באמצע ימות המשיח, או אחרי ימות המשיח? תשובה, לא יודעים. אומר הרמב"ם, הדברים האלה נדע כשזה יקרה. ואל תעסוק בזה מראש איך זה יהיה. של הגימל, מה יעשה המשיח? תשובה, רמב"ם הלכות מלכים י' א', הוא יהיה מלך ויחזיר מלכות דוד לא ישנה לממשלתה הראשונה. הוא יבנה ממלכה כמו שהיה בזמן דוד. האם המשיח יהיה תלמיד חכם? ודאי. כל מלך חייב להיות תלמיד חכם. זה הרמב״ם אומר לפני כן. והוא קורא, כותב לו ספר תורה, וקרא בו כל ימי חייו. כל רגע פנוי לומד. או שהוא עוסק בענייני הממלכה, או שהוא לומד תורה. כל מלך. אבל היו מלכים לא מוצלחים, ידוע. המשיח, מלך אמיתי, הוא לומד תורה כל רגע פנוי, והוא תלמיד חכם. כמו דוד. האם המלך המשיח צריך לעשות ניסים? לא, אומר הרמב״ם. הוא לא חייב לתנוס ניסים. הוא יכול לעשות ניסים, אבל זה לא אמת מידה. אם הוא עושה ניסים הוא משיח, אם הוא לא עושה ניסים הוא לא משיח. לא. יכול להיות שהוא לא עושה ניסים והוא משיח. אז מה הוא עושה? הוא מחזיר מלכות דוד. אם הוא עושה ניסים ולא מחזיר מלכות דוד, הוא לא משיח. אם הוא מחזיר מלכות דוד והוא לא עושה ניסים, הוא משיח. האם המשיח יהיה נביא? לא, לא חייב להיות. הוא יכול להיות משיח בלי להיות נביא. הוא יכול להיות נביא בלי להיות משיח. דוד היה גם נביא, גם משיח, גם מלך. גם נביא, גם מלך. אבל הוא לא חייב להיות נביא. האם המשיח, איך אפשר לדעת מי הוא המשיח? בא אדם אומר אני משיח, בא ישוע הנוצרי אני משיח, בא שבתאי צבי אני משיח. אומר הרמב״ם פרק י"א הלכות מלכים, יש שש אמות מידה, שישה תנאים להיות משיח. תנאי ראשון, מלך. מלך זה לא ראש ממשלה. מלך זה אדם אחד שמרכז את כל כוח השלטון. זה מלך. בית, אבל עכשיו לא רוצים מלך. אז עכשיו צריך לחכות. בית הוא מבית דוד. אף על פי שהיו גם מלכים לא מבית דוד, שאול, יהודה המכבי, אבל הוא מבית דוד. איך אפשר לדעת אם אדם הוא מבית דוד? יש לו עץ יוחסין. לאשתי יש עץ יוחסין, עד דוד. עד דוד, עד דוד. תנאי שלישי. הוא
עוסק בתורה שבכתב ותורה שבעל פה. לומד תורה. נו ודאי. כל יהודי צריך ללמוד תורה. קל וחומר כל מלך. קל וחומר מלך המשיח. זה התנאי השלישי. הוא לומד תורה. תנאי רביעי, הוא מקיים תורה. נו בוודאי. לא יכול להיות אדם פושע. לומד תורה, מקיים תורה. כמו דוד המלך. תנאי חמישי, הוא כופה את העם לקיים מצוות. אבל אנחנו לא אוהבים כפייה. אבל מלך זה כפייה. המלך מחליט, חנות פתוחה בשבת, סגורה בשבת. זה המלך מחליט. הוא כופה את העם לקיים מצוות. תנאי שישי, לוחם מלחמות השם. מה זה מלחמות השם? מלחמת כיבוש הארץ, מלחמת הגנה, מלחמת שחרור, הוא לוחם מלחמות. אם הוא עומד בששת התנאים האלה, הוא אולי משיח. אולי. הוא בחזקת משיח. מושג הלכתי. חזקה. תפוז. יש תולעים. חזקה אין תולעים. אבל מצאתי. טוב, אז בתפוז הזה החזקה נפלה. אבל כל התפוזים הבאים אני לא צריך לבדוק. אם הוא עומד בששת התנאים האלה, מלך מבית דוד, עוסק בתורה, מקיים מצוות, כופה את העם ולתורה ולוחם מלחמת השם, הוא בחזקת משיח עד שיוכח להפך. וכדי להיות ודאי משיח, חזקת משיח, ודאי משיח, יש עוד ארבע תנאים. ניצח את כל האויבים מסביב, בנה מקדש במקומו, קיבץ כל הגלויות, והצליח בכל אשר עשה. שישה תנאים לוחם מלחמות. ארבע תנאים מנסח כל האויבים. בונה בית המקדש, מקבץ כל נתרי ישראל, מצליח בכל דבר. אז הוא ודאי משיח. פעם היה אחד בא, אמר, אני משיח. לא היה לי כוח, הפניתי אותו לרב אחר, שכן. בערב אמרתי, סליחה, שיפני לך אחד. לא, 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 לא. אמרתי לו, המשיח צריך לקבץ כל הגלויות. לך לקבץ כל הגלויות. אם הוא יקבץ כל הגלויות, אני אנשק לו את הנעליים. נכון? נכון. לך לקבץ כל הגלויות. אז מה אם יש הנוצרים? שקרן. שבדי צבי, שקרן. מרשיחי שקר, שקרנים. אז מה, למה היהודים האמינו להם אם הוא לא מילא כל התנאים האלה? שקרנים מוכשרים יכולים לשכנע כל דבר. לשכנע אותך שעורב זה צפרדע כואב. אני אמרתי שאחד התנאים זה לבנות את המקדש. הכוונה לבנות אותו פיזית או ש... יוריד אותו, אומרים שירד מהשמיים. הרמב"ם אומר שצריך לבנות בית המקדש. מה הביטוי ירד מן השמיים? זה מליצה, הכוונה. רגע, תן לי לגמור את המשפט, שאלת השאלה, אז תן לי לענות. ירד מן השמיים, הכוונה שייבנה מהר, בקלות, במהירות, בכישרון, בהצלחה. אבל לא שפלוק ירד. כן, מה רצית לומר? אנחנו ניכנס להר הבית. איך יבנו אותו? זה שאלה אחרת. ואיך בנו בית ראשון? ואיך בנו בית שני? אסור להיכנס להר הבית, מותר להיכנס להר הבית לבנות בית המקדש. גם מותר להיכנס להר הבית כדי לעבוד בבית המקדש. לבנות בית המקדש מותר להיכנס להר הבית.
אז יש שקרנים, מוכשרים, מצליחים לרמות את כולם. יש לו הנוצרי, שקרן. אבל הוא היה מוכשר, ידע לשקר. אומר הרמב״ם, יש לו הנוצרי, שקרן. מוחמד, שקרן. הוא ידע גם לרמות אנשים. איך קוראים לזה? אדם חריסמטי, אני מדבר יפה. הרב, איך הגיוני אבל מלכות של מלך, ובימינו יש לנו מלכות של ראש ממשלה, כי יכול ממשלה שזה מחולק להרבה דעות של אנשים, איך פשוט הגיע מצב שבתקופה שלנו היום, מצב הפופולרי שאנחנו נמצאים... זה אמרתי בהתחלה, זה אמרתי בהתחלה. אמרתי, הוא מלך, אמרתי מלך זה ראש ממשלה, מלך זה מי שמרכז את כל כוח השלטון, והוספתי, ובימינו, זה לא בא בחשבון, לכן צריך לחכות. אחרי שהתחלף תקופה כאילו? אתה שואל איך זה יקרה? כן, כאילו זה מעבר חד מאוד. זה הרמב״ם אומר, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהוא יעשה רושם טוב, יכול להיות שבהתחלה הוא יהיה שר, שר ראש ממשלה, ולאט לאט ישתכנעו. יכול להיות שהשלטון הדמוקרטי יעלה על סרטון, יכול להיות הרבה תחזיות, אנחנו לא יודעים. דוגמה של משיח, דוד, כתוב דוד משיח. עוד דוגמה, בר כוכבא. כי הרמב"ם אומר שם, אתה אל תבקש מהמשיח לעשות ניסים, שהרי בר כוכבא לא עשה ניסים, והחכמים אמרו שהוא המשיח, ובסוף התברר שהוא לא המשיח. שיגידו לו, תעשה נס, הוא לא יודע לעשות נס, זה נגמר. לא, הוא לא חייב לעשות ניסים. על פי מה קבעו שהוא המשיח? שישה תנאים: מלך, נכון, כאילו מטבעות בר כוכבא מלך, מבית דוד, כן, עוסק בתורה, כן, מצוות, כן, כופה את העם, כן, לוחם מלחמות, אוהב ערך, וכן, הוא היה בחזקת משיח. אבל הוא לא היה משיח ודאי. חזקת משיח, או שהוא משיח, או שהוא לא משיח. הוא לא היה משיח. כי הוא לא קיבץ הנידחים, הוא לא בנה בית המקדש, הוא לא הצליח בכל מה שהוא עשה, הוא לא ניצח כל הגבים מסביב, אז הוא לא היה משיח. אבל הוא בחזקת משיח. אז גם הוא דוגמה של משיח, בר כוכבא, כן. למה המשיח צריך להיות דווקא מבית דוד? למה מבית דוד? כי כל שבט יש לו כישרון. כתוב בתורה, לא אסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. יש שבט מוכשר במלחמה. גד יד גד יד גד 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 גד. יש שבט מוכשר בחקלאות. אחד במסחר. אחד בתורה, שבט לוי, וכל זה, אחד בחוכמה, שבט יששכר. כל שבט יש לו כישרון. כישרון המלוכה זה דוד. כן. ברמב"ם זה לא כתוב שיש משיח בכל דור. אתה יכול לומר שבכל דור יש אדם חשוב, גדול, יש ניצוץ, יכול להיות ניצוץ. מה העניין אותי שאומרים שיש 2,000 שנות משיח, זאת אומרת שעוד 250 שנה העולם הזה יעלה לאום משיח? 2,000 שנות משיח, הכוונה, היה יכול להופיע לפני 2,000 שנות. אבל הרמב״ם לא מביא את המאמר הזה. כלומר, הוא סובר שהמאמר הזה זה לא כפשוטו. יכול להיות שבשנת 6,000 לא יבוא משיח. יכול להיות בשנת 10,000, 100,000, 500,000, ובשנת מיליון יבוא. אנחנו נחכה. אין סוף? לא, אין סוף. אין סוף, אגב, אנחנו לא בא. אבל אנחנו מאמינים שהוא בא, ואנחנו לא יודעים מתי. עד כאן על המשיח. עכשיו יומות המשיח.
מה לא יהיה בימות המשיח? הוא אחד תודה, אני חושב שאני ניסים. אומר הרמב״ם, לא חייבים להיות ניסים בימות המשיח. מותר שיהיו ניסים, כמובן. אבל לא, זה לא תנאי. יכול להיות ימות המשיח בלי ניסים, או להיות ניסים בלי ימות המשיח. אבל גר זאב עם כבש, זה נס. זה משל. הזאב זה הגויים, הכבש זה אנחנו. ונתי הכבש קנה רובה, וכשבא הזאב לאכול את הכבש, הכבש יורה על הזאב, והזאב אומר, זה לא היה בתכנון. נכון, וצהל, כל תוכנית בסיס לשינוי. אלא מה יהיה בימות המשיח? אומר הרמב״ם שלושה דברים. א', מלך. מלך. ב', זאת אומרת, במילים יותר פשוטות, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד. בעולם הזה אנחנו משועבדים לגויים, לאנגלים, לאמריקאים, לא יודע איפה, גרים ברוסיה, גרים בגרמניה. בימות המשיח, ימות המשיח, אנחנו עצמאים, בני חורים. אנחנו משועבדים רק לעצמנו. אנחנו עושים דברים טובים, דברים לא טובים, אבל זה עניין שלנו. מה שטרגי זה לסבול משטויות של אחרים. אבל אם אתה סובל מהשטויות שלך, יש אחר. דבר שני, אליהו הנביא יחזיר לבבות הלבנים ולבנים אל אבותם. מה? מה זה אומר מה שאמרתם? מחזיר בתשובה. אבות אל בנים, בנים אל אבותם. אבות זה הדורות הקדמונים, צדיקים, הבנים, הציונים. תשובה מהעבר. מה? תשובה מהעבר לא מכפייה. כן, ודאי. יכול להיות גם מכפייה. כי קודם אמרנו שהמשיח כופה וכמיצור. אבל אליהו הנביא מהעבר. דבר שני. דבר שלישי, מלחמת גוג ומגוג. שלושה דברים. אין שיעבוד מלכויות, חזרה בתשובה על ידי אליהו, ומלחמות גוג ומגוג. מי זה גוג מלך מגוג? לא ברור. מוזכר בתהילים פרק ב', זכריה פרק י"ד, יחזקאל פרק ל"ז. הוא בא להחריב את מדינת ישראל. גוג מלך מגוג. לפי זה יכול להיות שמלחמת השחרור, סיני, ששת הימים, יום הכיפורים, זה מלחמת גוג ומגוג. הגויים לא ישבו בשקט. אבל אנחנו ננצח במלחמת גוג ומגוג. אליהו הנביא הוא בא להחזיר בתשובה. אז למה אתה מדבר להחזיר בתשובה? אנחנו עובדים בשביל אליהו הנביא. הרב קוק באיגרת אחת כותב, אני עובד בשביל אליהו הנביא. בלי מזכורת, הוא עובד בשביל אליהו הנביא. שלושה דברים. אין שיעבוד מלכויות, חזרה בתשובה, מלחמות. מה יהיה קודם? אומר הרמב״ם בפירוש. קודם. משיח, אחר כך אליהו הנביא. ויש אומרים קודם אליהו הנביא, אחר כך המשיח. בזמירות מוצאי שבת לא מחליטים. אליהו הנביא עם משיח בן דוד. לא החלטנו קודם. קודם מלכות ואחר כך תשובה. קודם תשובה אחר כך מלכות. או משולב. אנחנו יודעים. כשזה יהיה, נדע שזה יהיה. עצמאות, מלכות, תשובה, מלחמות. מלחמות גדולות. זה מה שיש בימות המשיח. בהתחלת ימות המשיח. אומר הרמב״ם, בסוף ימות המשיח,
המשיח יהיה לו רוח הקודש, ויגיד כל אחד מאיזה שבט הוא. אתה ראובן, אתה שמעון, אתה לוי, אתה יששכר, אתה זבולון, אתה זה, אתה זה, אתה זה, אתה זה. אתה מקבל. הזמנו בגויים. מה? הזמנו בגויים, התערבבנו גם בין השבטים, איך נוכל לדעת בלעוד? ברוח הקודש, הוא ידע. אבל אנחנו עדיין מעורבבים, זה לא הגיוני. לא, ברוח הקודש. לא, אבל אנחנו מישהו שבט בנימין התחתן עם מישהו שבט יהודה, ואין שבט חותן. שבט זה הולך לפי אבא. הכל הולך לפי אבא. כהן, לוי, ישראל, אשכנזי, ספרדי, תימני, אתיופי, זה הולך לפי אבא. רק דבר אחד הולך לפי האמא, יהודי או גוי, שזה דבר צדדי. אבל אשכנזי או ספרדי, שזה חשוב הרבה יותר, זה הולך לפי האבא. מה עם גרים? גרים זה לא הנושא שלנו. תמיד היו גרים, גם בזמן משה רבינו היו גרים. ומה הגרים? אתה שואל, מאיפה ילכו הגרים? הגרים יצטרפו. ברור שהיו הרבה גרים. הרי אבותינו, כתוב המשנה, היו חומים. זה. כתוב, אנחנו לא שחורים כמו כושים, לא לבנים כמו גרמנים, אלא כמו עץ אשכרוע, עץ שיטה. זה היה הצבע שלנו. אז איך אתה כזה בהיר? כמה שוודים התגיירו אצלך. זה לא מספיק, זה לא זה. או, הנה אחת, שתיים. צבע אוריגינל. אל תתחתנו עם לבנות, יקלקלו את הכל. לא, לא משנה, אפשר להתחתן עם מי שרוצה. אל תתחתנו עם פרנג'ים, כמו שרואים. מזג אוויר הוא לא יכול לפעול כל כך מהר, תוך כמה אלפי שנים. ואתה, תראה, נגיד שאתה תשתזף כל החיים, תמות שזוף, הילד שלך לבן. כי זה עניין של, איך קוראים לזה? פיגמנטים. וכשאתה משתזף, אתה לא משנה את הפיגמנטים. אלא זה כמה שוודים. ושאר אסכימויים, לא יודע, שהתגיירו. גרי צדק, גרים טובים, מה אכפת לנו? יש בישיבה תלמיד, אמא שלו מרוקאית, אבא שלו גר צדק יפני. אז יש לו פרצוף חצי יפני, מה אכפת לנו? מותר, נמאס בגר צדק שוודים. יהיה קצת יפנים, קצת לגוון, משהו. בקיצור, הגרים, הם מצטרפים. אז הוא מחלק לשבטים, כל אחד יגור עם השבט שלו וכולו, וגם עוד בשורה טובה. וגם המעדנים יהיו מצויים כאפר, האוכל יצמח על העצים, לא נצטרך לעבוד קשה, או בגלל טכנולוגיה משוכללת, יש לך מחשב, לוחץ על המחשב, הוא הולך, הוא חורש, הוא זורע, הוא לוקח לך חיטה, טוחן, וזה עושה, הוא גם מביא לך הביתה, שם לך על השולחן, חותך את הלחם, מורח מרגרינה, מרים ואין לו רע. בסדר, תודה, אני כבר אקח לבד. אולי? יש מדפסת שמדפיסה. אולי. או אולי מזג אוויר יהיה, מזג אוויר טוב שיצמיח. לא יודעים מה שיהיה. ברכה על בני אדמה. אז יהיה לנו הרבה זמן ללמוד תורה. ככה נהיה עצלנים. לא, ללמוד תורה זה קשה. ראית כבר גמרא? לא צריך להיות עצלן. צריך לעשות טובות לאנשים וכן הלאה. צריך ללכת לבית הכנסת ולחזור. לעשות פעילות גופנית, אחרי זה מערים איזה משמינים. טוב, הקיצור, וגם כל המין האנושי. ותמלא הארץ דעת את השם, כמים לים מכסים.
כולם יהיו חכמים, ואנחנו נלמד את כולם. אתה תהיה ראש ישיבה של שוודים, אתה של אנגלים, אתה של... מה, יש עוד סוגים? צרפתים, אתה של אמריקאים, אתה של זה. יכול להיות גם ישיבה... כן, מגוונת. חז"ל אומרים, כל אחד יהיה לו 2,800 תלמידים. 70 אומות, כפול 40. 40 שוודים, 40 נורווגים, 40 ספרד. כי כתוב, ואחזו 10 אנשים מכל אומות העולם בכנף בגד איש יהודי. 10 אנשים מכל אומות העולם זה 700. כנף בגד איש יהודי, 4. 2,800. אתה ראש ישיבה עם 40 מכל סוג ותלמד. מה? תלמידים. יכול להיות שהתלמידים תמורת זה יביאו לך עוגיות ובורקס וכמה בגדים ושעון וטייפ. יכול להיות. איפה להכניס אותם פה? חז"ל אומרים שלעתיד לבוא עתידה אישה ללדת בכל יום. הרב קוק אומר, זה לא משל, זה כפשוטו. כלומר, אחרי שנה נישואין, 350 ילד תינוקות. אחרי 10 שנים, 3,500. אתה נכנס הביתה, שקט, איזה קורש, איזה מתרוצצים, 3,500 חבר'ה. אחרי 20 שנות נישואין, 7,000 חבר'ה, שקט בבית הזה. ואני רעב על זה, אבא, מתנפלים על אבא כמו במשחק רגבי, יודעים וזה כזה. אנחנו לא יודעים בדיוק מה יקרה, אבל יהיה נחמד. 70,000 ילדים. אבל מסכנה אישה. רגע, ונכדים, 700 כפול, לא, 7,000. 49 מיליון נכדים. שקט! סבא! מתנבלים עליך 50 מיליון נכדים. איפה תשים כל אלה? 50 מיליון נכדים. אני לא סופר את הנינים כדי שלא תקבלו התקפת לב. אנחנו לא נחזור למה שהיה בגן עדן? זה גן עדן. מדינת ישראל היום זה חצי גן עדן, אם אתה מדמה למדינות אחרות. אנחנו נשלים חצי, יהיה פה גן עדן. אמרתי, לא נצטרך לעבוד קשה, אבל זה כבר סוף ימות המשיח. תחילת ימות המשיח, מלחמות, לכפות אנשים לשמור תורה, לא קל. בסוף, ותמלא הארץ, דת את השם, זה סוף ימות המשיח. רק בתחילת ימות המשיח יהיה כפייה? כן, אחר כך, ותמלא הארץ, דת את השם, כמה הם להם מכסים. לא צריך כפייה, לא צריך מלחמות אפילו. כל הגויים יהיו אנשים טובים וצדיקים ונפלאים, כן. אבל לגבי העניין הזה של הילדים, עכשיו הוא אומר שזה לא משל. לא. זה פשוט עולם כמנהגו נוהג. אתה אומר, איך יכול להיות שבאופן טבעי אשתך תלד, ימצאו באופן רפואי קיצור הריון. קיצור הריון, מה, אי אפשר לקצר את ההריון? תראו, פעם מי שהיה נולד בחודש השמיני היה מת. עכשיו יש לך פגים נולדים בחודש השישי ונמצאים באינקובטור והם חיים, וכשהם גדלים לא רואים. אולי ימציאו שיטות. תראה, כל הדברים האלה אנחנו לא יודעים איך זה. אומר הרמב"ם, כל הדברים האלה לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו, לכן אל תתעסק בזה.
אתה תדמיין שזה יהיה ככה, בסוף זה יהיה אחרת, ואתה תפסיד. וגם לא יעשו חשבונות, אומר הרמב"ם. מביא דברי חז"ל, טיפח עצמם שם מחשבי קיצים. אל תעשה חשבונות מתי יבוא המשיח. שאלו אותי לפני שבוע, רב אחד גדול, מצאו ספר שלו, שהמשיח יבוא ערב ראש השנה. כתבתי, הוא לא יבוא ערב ראש השנה. שטויות. אחר כך הבנים שלו אמרו, הוא לא אמר את זה, הוא לא כתב את זה, אין לו ספר כזה, זה הכל המצאה. הרב כדורי, כמה זמן לוקח לזייף ספר במחשב? דקה? שתי דקות? כאילו זה עמוד של ספר. זה שמישהו שיקר. אנחנו לא יודעים מתי הוא יבוא. כשיבוא נראה כבר. בינתיים התחילו ימות המשיח. כי אנחנו כבר לא משועבדים לגויים. כי אנחנו כבר חוזרים מתשובה. כי אנחנו כבר מלחמים. שלושה דברים שמציינים ימות המשיח. וכן התחילו ימות המשיח. מתי בעצמו יבוא המשיח? אנחנו לא יודעים. שיבוא, יבוא. אז מה יישאר לו לעשות? תדאג. יהיה לו הרבה מה לעשות. לכבוש כל כדור הארץ, כמה דברים כאלה. הרמב"ם אומר, משלום יד על ים. כי גם הגויים הם בני אדם. ומה יהיה איתם? מה יהיה איתם? תיתן להם שיעורים. מה אכפת להם שיעורים? משיח יבוא, יכבוש כל העולם, ייקח את כל הנשק העולמי, יזרוק אותו לים, ויגיד, אתם מפסיקים לריב, ינותן לכם סתירות, תפסיקו. ותתחילו לעשות פה גם צדק, שלא יהיו פה עשירים, ופה עניים, וסבל, ואי צדק, יעשה סדר בכל העולם. מה? מה? אחרי גוג ומגוג, או תוך כדי גוג ומגוג. כי מלחמת גוג ומגוג, הם יתקפו אותנו, אבל אנחנו ננצח. אז הוא משלו מיד עד ים, מים עד ים. הוא ישלוט על כל כדור הארץ, המשיח. יפרק את הנשק העולמי, יפרק את הרשעה. הגויים לא יעשו את זה. אומנם לאט לאט הם משתפרים, ברוך השם. אמריקאים זה יותר טוב מי לא יודע מאיפה, מהמזרח הרחוק, ודאי. אבל גם שם זה לא בדיוק צדק. הרבה עבודה יהיה לו לעשות. ולקבץ נדחי ישראל. לקבץ יהודים שהתבוללו ואנחנו לא יודעים איפה הם. ולבנות בית המקדש. אוי, יש לו הרבה עבודה. אנחנו נעשה בינתיים, אשר אתם רואים. כן, מי רצה לשאול? יהיה כאילו קודם כל גאולה של עם ישראל, ואחרי זה עם ישראל יגאל את כל העולם? קודם עם ישראל, אחר כך כל העולם. יכול להיות שכל העולם יסתכל על עם ישראל ויגיד, או, מוצא חן בינינו, נעשה אותו דבר. גם יכול להיות. כן? אני חושב שכשיח יבוא, אז אחוז מסוים לעם ישראל, לא הבנתי, יבוא משיח עד... יבוא משיח, הבנתי שבאחוז מסוים לא זוכים 50% כאילו מהעם היהודי כאילו משהו כזה. מה אם יעשו 50%? ימות. זה לא כתוב ברמב״ם שימותו, לא. הרמב״ם אסף את הדברים הברורים. יש דברים אחרים, שאולי זה משל, אולי זה שנוי במחלוקת. הרמב״ם ייקח לכם 5 דקות, הלכות מלכים י"א, י"ב. אפילו כתבתי פירוש בספר פרקי משיח. פרק א' י"ב עם פירוש. כתבתי, נתתי שיעור, הוקלט, מישהו ערך. כן. כאילו אחרי התקופת, כאילו מתי בדיוק אנחנו אמורים להיות בעולם?
עולם הבא זה משהו אחר. עולם הבא זה כשאדם מת. אז נשמתו נשארת. אז נשמתו בעולם הבא. זה לפני ימות המשיח, בימות המשיח, אחרי ימות המשיח. גם ימות המשיח אנשים ימותו ויהיו בעולם הבא. יש גם תחיית המתים, זה עוד יותר רחוק, זה נס תחיית המתים. ודאי זה נס עצום, ניצחון על המוות. בינתיים אדם מת, הוא לא תחיית המתים, הוא בעולם הנשמות. תחיית המתים יבוא אחרי המשיח? בוודאי. תחיית המתים, הכוונה, כולם קדושים, כולם תורים, אבל זה ניסי ניסים שגם יהיו לתחייה, שכמובן אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה, זה לא בערב. אבל יום אדם משיח, הרמב״ם מסביר את זה בצורה טבעית. אין ארוך לך ואין מרדך, אין ארוך לך בעולם הזה. ואין זולתך בעולם הבא, אין זרה, אין ימות המשיח, אין לך מתחיית המתים. עולם הזה, עולם הבא. ימות המשיח, תחיית המתים. עולם הזה, ימות המשיח, המשיח זה עולם הזה. תחיית המתים, עולם הבא, זה עולמות הזה. שאנחנו בכלל לא יודעים כלום. עולם הנשמות. תחיית המתים, אדם מת, קם לתחייה. איך זה קורה, דבר כזה. זה ניסי ניסים. אז, אבל זה לא קשור למשיח. הרמב"ם אומר, בימות המשיח, הטובה תהיה משופעת, נוכל בשקט ללמוד תורה, לקיים מצוות, ולהגיע לעולם הבא. אבל עכשיו אתה עני, אתה מסכן, אתה סובל, אתה לא יכול לעבוד את השם. אז זה מכשיל אותך בפני עולם הבא. בהתחלת ימות המשיח, זה לא ברמב״ם, אבל הוא לא מציין, יהיו גם עניים. שנאמר, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. ולמה המשיח לא יטפל בזה? הוא לא יכול לטפל בכל. בסוף הוא יטפל. יהיו מעדנים כעבר, כולם יהיו עשירים. אבל יש יותר עשירים, מרפת לי שיש יותר עשירים. אם לא חסר לי כלום, מרפת לי שיהיה לו הרבה. אבל אם לי חסר אוכל, והוא יש לו 14 כאוטו, זה מעצבן. כל כמה זמן יש, מה זה כל כמה זמן? כל כמה ימים יש משיח שקר חדש. שאלתי את השכנה שלי, שהייתה עובדת סוציאלית בבית חולים פסיכיאטרי. יש שם משיח? חמש. הם ישים יחד. אחד אומר, אני המשיח. אומר לו חברו, תראה, אני לא רוצה לאכזב אותך, אבל כדאי שתרד מזה, אחרי לך אכזבה, כי זה אני המשיח. אומר השלישי, חבר'ה, מה אתם אומרים שטויות? בגלל שזה בית חולים פסיכיאטרי, אתם מרשים לעצמך להיות פסיכים? לומר שאתם משיח, זה שטויות, הרי אני המשיח. אומר הרביעי, זה פלא, פלא, פלא. כל אחד אומר כל מה שעובר לו בראש. סתם, בלי הוכחות, בלי כלום. הרי אני המשיח, האלוהים אמר לי רק הבוקר. אומר החמישי, לא אמרתי לך כלום. מוסר הסיפור, מטורפים. אבל יחסים חברתיים טובים, אה? אתם רואים? גם מהם יש מה ללמוד. גם מהם. יחסים חברתיים טובים. הרבה פעמים זה ככה. אנשים חולי נפש מבזים אותם, מזלזלים בהם,
משפילים אותם, אף אחד לא מבין אותם. מי מבין אותם? המטורפים האחרים מבינים אותם, תומכים בהם, עוזרים להם. יש בתי חולים, זה יקרא זרם אנטי פסיכיאטר, אל תטפל בהם, אל תטפל, עזוב אותם. אלא מה לעשות? אוכל, כביסה, ומי ירפא אותם? ביניהם. בית חולים אנטי פסיכיאטרי, אחד הוא מטורף, מורח את הקיר עם צורה, חברים תופסים אותו, רוחצים אותו, לוקחים ספוגים, מנקים את הקיר. אחד, אני רוצה להתאבל, לוקח סכין. הם עושים תורנות יומם ולילה, המשוגעים, לשמור עליו שלא יעשה את זה. הם מטורפים, אבל יש להם חוש מוסרי והבנה הדדית. זה עצוב מאוד שאחרים לא מבינים אותם. הם מבינים אחד את השני. יכול לדבר מה שיש לו על זה. טוב, נעזוב את הנושא הזה. ואתם לא רוצים להיות פסיכיאטרים או אח בבית חולים פסיכיאטרים. זה מאוד מדכא. כן, עוד שאלות? כי סיפרתי, חמישה משיח. פעם בא לפה זוג. אני משיח, אני משיחה. בוא, לפחות יש הרמוניה ביניהם. הוא לא אומר אני משיח, ואז היא אומרת לו, אתה מטורף. הוא משיח, היא משיחה. איזה, טוב ללב לראות בני זוג שמסתדרים כזה. קוראים לזה בצרפתית שיגעון בשתיים, פולי אדו. פולי זה שיגעון, לדו שתיים, שיגעון בשתיים. טוב, לא מזיקים לאף אחד. הסבירו לי וזה, אז אמרתי, מה אתם רוצים ממני? שום דבר, רק שתדע. בישיבת מרכז הרב, אחרי התפילה, אחד דופק על השולחן, ראש הישיבה נתן לי רשות לדבר. רב ציודה מסמן שכן. הוא אומר, אני המשיח. ומה אני מבקש מכם? שום דבר. רק שתדעו שאני המשיח. שלום. כול? כן. הסתכלו על רב ציודה, את אימא הון. אמר רב ציודה, אתם לא יכולים לעשות טובה לבן אדם. הוא רוצה לומר שם משיח, תקשיבו לו, תעשו טובה לבן אדם. טוב, עד כאן משיח. משיח, משיח, משיח. איי, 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 איי. טוב, שנה טובה. טובה. אני אפגש חודש חשוון.